ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי נס. ערב טוב לכם, שבוע טוב, ספורט ברשת בשידור חי, הישר מאולפני רדיו חיפה. אתם יכולים לשודר בדף הפייסבוק של ספורט ברשת, באתר יוטיוב ובאפליקציה של רדיו חיפה, בדף הפייסבוק של חדשות 0404, ודפי הפייסבוק של רדיו חיפה 107.5, רדיו 99.5, כל קבוצות האוהדים, הפאנל, כל קבוצות האוהדים. אבירם מויאל פה, וציון מרילי כמובן, ערב טוב ציון. ערב טוב, שבוע טוב, מה ההנחה הזו שלקחת? ערב טוב לך, תכף אנחנו נהיה פה עם מוחמד הלך שיגיע במיוחד לאולפן, ערב טוב לך ניסן קניאס. ערב טוב. יש לנו פה שני נציגי בעלים פה, וכמובן אבירם על ההפקה והביצוע הטכני כאן באולפני רדיו חיפה. האם מוחמד הלך נחת בישראל? מה אתה אומר ניסן? אני אומר שהוא בשעות אלו בדרכו לישראל. לפחות הוא לא מבריז. גיא לוזון יחכה לו בנמל התעופה? אני לא חושב, לא. לא. יש אנשים אחרים במכבי חיפה שזה עבודה שלהם. גיא לוזון עסוק בתכנון של הקבוצה, באימונים השבוע. איזה רציניים אתם. ערב טוב לך, שמעון אלבד, ידיעות אחרונות וויינט. אהלן, ערב טוב. מה איתו? נו, הגיע מוחמד הלך. כן, הוא נחת בארץ. או, אתה רואה? ניסן, הקשרים שלך קצת שמו אותך, אני רואה, בשבק שם. אמרו לי שהוא צריך להגיע בשעות הקרובות. בשירות הביטחון הכללי, כנראה, מעמימים לך את הקשר, כן. כן, אז זה באמת כאילו בשעה האחרונה הבנתי שרק שהוא נחת בארץ. הפגישה שכולם מצפים, מחכים עם גיא לוזון, תקרה עוד הערב. אתה יודע, היום זה היה מין יום חזרה כזה לאימונים של מכבי חיפה. המחנה אימונים הזה שבאמת מדברים עליו אמור באמת להתחיל באופן יותר מעשי, יותר רשמי, רק מחר. ההיכרות שלו גם עם השחקנים תהיה... רגע, אוהדים פה, מוריס מנחם, אני בישב כותב, הנשר נחת, הנשר נחת. כולם להיות רגועים. אתה מבין? תראה, אלף אחרי המנהל מקצועי הקודם שתפס רגליים וברח, אז זה כבר טוב שהוא הגיע. כמובן שהייתי רוצה... לשאול מישהו ממכבי חיפה שמקבל את ההחלטות המקצועיות, או לפחות שיסביר לנו האם הוא מתכוון להתערב בסגנון או בשיטה של מכבי חיפה, האם הוא מתכוון... שמע, אני לא חושב שמכבי חיפה צריכים להסביר את הדברים האלה, הוא צריך להסביר את הדברים אוקיי. האלה. אוקיי, בסדר. זה, אותי זה מעניין מאוד. אם זה רק... השאלה מה גיא לוזון, איך הוא מרגיש פה בכל העניינים האלה? מה יש לו להרגיש? לא יודע, אני שואל. יש נשיא מועדון שאמר את דברו, מינו אותו בתור הסמכות המקצועית הבחירה. הוא לא בלחץ גיא לוזון, הוא לא הולך להיפגש, הוא לא אומר בוא אני רוצה לפגש לך עוד הערב כדי לסגור עניינים. לא, הם ייפגשו, אין ספק שהם ייפגשו. אבל תשמע, אתה לא יכול, לפי דעתי גיא לוזון, הוא זורם. הוא זורם, הוא לא... יש לו ברירה ציון? לא. אין לו גם יותר מדי ברירה. לא, אין לו, אין לו, אין לו ברירה, הוא פשוט זורם. הרי בקיץ אנחנו כולנו זוכרים שהוא היה שרירן ואמר אני לא... בומבה. לא, הוא אמר יגיע גם אוניוס, אני והוא באותו מעמד, ואנחנו נפרה אחד את השני. עכשיו זה מעמד שונה לגמרי. אני רוצה ושואף לכך שהמנהל מקצועי הזה ייכנס לעניינים, ודברים שלוקים בחסר בהיבט המקצועי, ינחה את המאמן לעשות. אני מבין שהשבק ממדר אותך, אבל בוא נשמע מה... אבל אתה הרי תתגבר על כל זה, יש לך רקשרים גם, כי אתה תתגבר על המיסוך הזה שעשו לך בשעתיים. לא עשו שום מיסוך. עשו לך מיסוך. אמרו בשעה שעתיים הקרוב. עשו לך מיסוך. תגיד לי מה אני בקר תעופה בבן גוריון? אני מבין שהשבק עשה לך שם מיסוך, אבל תכף נבדוק את הסוגיה. תגיד לי, שמעון, מתי הם אמורים להיפגש ואיפה, באיזה מלון? כל השחקנים, כל הצוות יהיו מהערב בבית מלון בחיפה. לא בדן אקדיה, כי אם יפגשו בדן אקדיה לדברי ניסה, דן אקדיה זה סיום. המחנה אימון בחיפה, המחנה אימון בחיפה. דן אקדיה זה לא לוזון והלך, דן אקדיה זה שחר ולוזון. אז זה לא אמור להיות שם, אתה יודע, אמור להיות פגישה ראשונה קודם כל של גיא ושלו. ולאחר מכן הוא יכיר את שער הצוות. הנה, צוקי רוסנברג כותב, בינואר הוא ילך הביתה, כי נכון לעכשיו אין מאמן פנוי. יחי, אם אני לא טועה, מה אני כותב, אם לוזון לא יקשיב, הוא יעוף הביתה. דור הלוי כותב, בושה וחרפה שלא עושים מסיבת עיתונאים שאלך נוחת היום. התנהלות מגעילה של המועדון כלפי התקשורת. למה? לא נכון, אני לא מסכים עם זה. אתה איש תקשורת? רז וקני לא רוצים את לוזון בחיפה, ערן רז עוז רוצים הצלחה. הם רוצים שאנחנו נוריד פה את התוכנית כדי שלא לאפשר להלך לתפקד. ערן, אנחנו לוקחים את העניין הזה, מה שאתה אומר לנו ברצינות, עשינו פה הצבעה לפני השידור והחלטנו להמשיך. אני חושב שבאמת אחרי כמה ימים שהלך יהיה פה, הוא באמת צריך להגיע למסיבת עיתונאים ולהגיד את האני מאמין שלו לאוהדים של מכבי חיפה, דרך התקשורת כמובן, ושיהיה אפשר לשאול אותו שאלות, האם הוא מתערב
ממש הלכה למעשה בניהול המשחק. נראה לך שאפשרו לך להציג שאלה? למה לא? למה לא? לא יתנו לך. בטח שכן, למה לא? כי הוא לא אוהב תקשורת. למה הוא מנהל איזה מתקן רגיש בדימונה? מה, אני יכול לזכותי לבוא ולצלם? שמע, כפר גלים זה מתקן רגיש. תשמע, אם זה לא יקרה, אז זה חבל מאוד. אני לא חושב שהוא צריך לעבור לשאלות ותשובות ולתת את כל האני מאמין. לא, לא את כל האני מאמין, דברים בסיסיים. רק שנייה, הוא צריך לעשות דבר מאוד פשוט. הוא צריך ללמוד את המערכת הזו, ללמוד את הליקויים שיש במכבי חיפה ולתקן אותם לאט לאט. הוא לא יכול לראות ואחר כך ללכת לראות במי הוא פגע. סבלנות לאט לאט, זה מה שהוא צריך לעשות. איראן רזון אומר, גדי, אל תהיה לצה, לא דיברתי עליך. איראן, אז אנחנו בסדר, סולחה. הכל בסדר, אנחנו... זורמים. אין, אתה רצוי פה מאוד בתוכנית. כל איש מקצוע שראה את המשחקים של מכבי חיפה עם פתיחת העונה, ואני מעריך שאיש מקצוע ברמה הזאת, שהוא קיבל את התפקיד, הוא ראה את כל המשחקים של מכבי חיפה עם פתיחת העונה, אין לי בזה ספק בכלל. מבין שיש בעיה, קודם כל, שלמכבי חיפה אין סגנון ואין דרך, ומכבי חיפה לוקה בהרבה הרבה פרמטרים, של אם זה שמירת לחץ, וממש הרבה הרבה... ואתה רוצה שבשבוע הראשון שהוא נמצא פה, שהוא ייתן תשובות. ציון, אני רוצה שיבוא ויתמקד בפרמטר אחד. אבל תראה מה הוא מתמקד בשבוע, לא את הכל. הנה, דביר יורדן כותב, שאלח יתערב ויחליט, ושלוזון יעמוד על הקווים כמו בובה. אלירן לוי כותב, היום מוזון הולך הביתה. לא יפה, זה לא יפה. לא, אנחנו לא רוצים לפגוע בו. צריך לכבד את גיא, זה לא יפה, לא כמו בובה. אני חושב שפה באמת יכול להיות שלגיא לוזון נפל לו איזשהו משהו מהשמיים. אתה יודע, שאוהבים אותו ודאגו לו. מה אתה אוהבים אותו? לא מצאו אף אחד אחר. מהשמיים, תקשיב, אני אומר לך, מהשמיים, כן, כן, כי אם לא הלך, אם לא הלך, הוא היה, גיא היה הולך, אתה מבין? אם הלך לא היה מגיע, גיא היה הולך, אין פה ספק בכלל. כי מכבי חיפה הייתה חייבת שינוי מקצועי. החליטו שהשינוי המקצועי יהיה בדמות מנג'ר ולא מאמן. אחרת לא הייתה ברירה, היה חייב לעשות איזשהו שינוי מקצועי פה במכבי חיפה. שימון, תגיד לי, שחקנים, מה קורה? מתי נפרדים? אני מבין שרוצים להיפרד מקלאוס, רוצים להיפרד מקאיו פתאום. כן, יש. ינואר מתקרב, אנחנו רק התחלנו את נובמבר וכבר מדברים על השחרורים בינואר. זהו, איך אני אוהב את התקופות האלה, זה גדול. אתה פורח. אין, אין דברים כאלה. כן. יש אכזבה מלא מעט שחקנים, גם קלאוס, גם קאיו. יש שחקנים נוספים, גם שחקנים ישראלים, גם בן ארוש, הוא מאכזב מבחינת... תגיד לי, מה קורה עם הסקאוטרים למיניהם, הדמי סקאוטרים שמשתובבים בתוך מועדון מכבי חיפה, מה קורה איתם? אפשר עכשיו לעשות סטופ לכל הסקאוטרים האלה. שמעתי שמסתובבים שם כל היום סקאוטרים. אז כרגע מי שיקבע, מי שבאמת איזה רכש יגיע לפה בינואר, זה עלה שיקבע בעצמו את מי הוא רוצה לראות במכבי חיפה, ואז נצטרך לחכות, אתה יודע, לפחות שבועיים, שלושה, עד שהוא יכיר באמת את כל המערכת. עד שהוא יכיר את כל המערכת, ובסופו של דבר הוא יחליט את מי הוא רוצה להכיר. אז הוא ייפגש גם עם אותם סקאוטרים שנמצאים או שמסיים למועדון? לפי דעתי יש לו שחקנים שהוא רוצה להביא מאצלו, שחקנים שהוא אימן בעבר. ניסן עושה לי פה תנועת ביטול באולפן, מה זאת אומרת ניסן? אני לא יודע, אולי הם אנשים שיודעים את העבודה. אני לא יודע מי האנשים האלה. גם אני לא יודע, מספר לי. אהרונוביץ' כבר מספר עליהם, אני לא יודע. אני שמעתי כבר את השמות, אדם, אני לא מכיר אותם באופן אישי, אני לא יודע. אדם שמגיע... זה סקאוטים שעובדים במכבי חיפה? לא, לא הצלחנו להבין. לא באופן רשמי, כאלו שתבחו פה שחקן. ממליצים, הכל לכאורה, אנחנו לא יודעים. אבל בוא נגיד שאדם שמגיע מהליגה ההולנדית הראשונה ועבד בהתאחדות ההולנדית גם כמה שנים מלפני זה, וחי באירופה, הוא מכיר המון המון אנשי מקצוע שנמצאים באירופה, סקאוטים, וגם שחקנים. ככה גם שמחת אז על קארלסן, אני זוכר. שמחת עליו מאוד. אבל גדי, אתה לא צריך לתקום את הדוגמה של קארלסן. מה שזה נכשל פעם אחת, פה, עם כל הכבוד, יש הרבה הבדל הוא בין... הוא לא שמח אז על קארלסן? כן. ובצדק, גם אני חשבתי. אני... אבל אתה שומע שהוא נזר. הוא נזר עכשיו. אני לא ליאקתי אותו לתפקיד, אני לא ידעתי את הנסיבות ואיך קלטו אותו לעבודה, לא ידעתי שלא בקו עליו את הרזומה. אבל אתה היית מאוד מקורב למערכת. זה לא קשור, אבל אני, מכבי חיפה נכשלה בליהוק של מולנסטיין ושל קארלסן, זה לא אומר שכל הזמן תיכשל. נכון. אבל הדרך היא חשובה, זה שממשיכים ללכת על הכיוון שמנהל מקצועי להבדיל. הלך עובד באופן מסודר במועדון ויטסה בתור מנג'ר, והוא מגיע לפה, וקארלסן מעולם לא עבד איתו מנהל מקצועי. והשאלה מי קבעת הרכב במכבי חיפה, שימון? ללא ספק, תראה, אני יכול להגיד לך בצורה הכי פשוטה. כן. מי שיקבע בסופו של דבר את ההרכב, את השחקנים שיעלו, זה יהיה גיא לוזון. אבל, יש עבר ברור,
אלה שיקבע לגיא לוזון איך הוא רוצה לראות את מכבי חיפה, איך הוא רוצה לראות את הדרך, את השיטה, את המערך שהוא רוצה לראות. זה חשוב מאוד. רגע, הוא יגיד לו, רגע ציון, איך זה הולך באמת מאמן? משהו יגיד לו. זה שהוא יבחר בסופו של דבר, אם הוא רוצה את דקל קנן, נורא מגרשון, סתם דוגמה. אבל דקל קנן עוזב, עובר לסינסינטי. לא, גדי, נניח שיש כמו משחק בפתיחה. רגע, בוא נשמע את שימון, שנייה. בין מוחמד עוואד לעומר דמארי, סתם דוגמה. מישהו כזה, זה יכולות להיות הבחירות של גיא. אבל מבחינת דרך, שיטה, אני בטוח, אין לי ספק שהביאו אותו גם, את אלה שהביאו אותו לארץ בשביל הדבר הזה. הרי אם לא היו רוצים אותו, שהוא ייתן לגיא לוזון, אתה יודע, כיוון, ייתן לו איך הוא רוצה לראות את זה. אז לא היו מביאים אותו. אז לא היו מביאים אותו בסופו של דבר. נכון. קודם כל, נקח להם דוגמת המחזור הראשון של העונה. בוא נאמר גם ערב טוב למאזין, משה סלקטר, שצופר לו בתוכנית עכשיו. מול בני יהודה. ערב טוב, משה. משה הגדול. אם גיא לוזון היה רוצה לפתוח... איזה חלוץ הוא היה, אתה מבין? אין, היה מנצל כל כובד. איזה כיף, היה לשחק עם... עד עכשיו הוא לא נחת עוד מהגול של רמת עמידר, הוא מרחב באוויר. מהגבעה של ציון. דרך אגב, אם מכבי חיפה פותחת את העונה נגד בני יהודה ומשחקת עם שלושה בלמים, הפילוסופיה של מנג'ר מקצועי, להגיד לו, אצלי לא משחקים שלושה בלמים, אני לא מוכן לעלות בשיטה כזאת. או אם עומר דמרי לא מקבל מספיק צ'אנס, הוא אומר לו, מעכשיו עומר דמרי משחק ארבעה, חמישה משחקים רצופים בהרכב. אבל רגע, אבל בשורה התחתונה, על מתי נפגשים, אני רק רוצה לדעת לסיכום, ציון, אני חייב לדעת, מתי הפגישה, מתי? אם מתחיל מחנה אימון מחר, הם צריכים להיפגש היום, לא יעזור כלום. הלילה, הלילה. או שעה לפני האימון מחר. או לפני, לא משנה. אתם בכוננות, שמעון? לא, אין כוננות. אתה יודע, הרי בסופו של דבר, מכבי חיפה להערכתי בכל אופן. תוציא הודעה שהייתה פגישה, הוא הגיע לארץ, גיא לוזון, כל אחד הוסבר לו את הייעוד שלו ואת מה שהוא אמור לעשות בקבוצה. הם יעבדו בשיתוף פעולה מלא, אתה יודע, את כל הבלה בלה בלה, מה שהיה ביניהם נשאר ביניהם, ללא ספק, גם אני, מה שאני הספקתי להכיר ולהבין איך שהוא מתנהל על השעה זה, אז הוא בן אדם שלא מדבר עם התקשורת, זה מאוד מאוד קשה. אז זה מתאים לדנ"א שמכבי חיפה עכשיו. כמו קרויף, גם קרויף היה ככה. קרויף לא מפסיד לדבר עם התקשורת. חבר של כולם. עכשיו, הוא היה מנג'ר, הוא לא דיבר הרבה. חבר של כולם, קרויף זה... אגב, תגיד לי, מישהו לוקח אותו לרענן לו קצת את הסטיילינג? הלך, לא יודע, אתה יודע, ראיתי אותו בחולצה של גולני, שהוא הגיע לחתום אצל ינקל, אתה יודע, קצת... יכול להיות שהוא הולך לתת סרט גולני במכבי חיפה. הלוואי. עכשיו שיגיע, ייתנו לו קולקציה חדשה של הירוקים, אתה יודע, החולצות האלה עם הלוגו, אז בטח כן. אבל ניסן יסלח לו, אם יביא תוצאות, הוא יסלח לו. יסלח לו. עכשיו גם כמו מציל לחוף הים תוצאות. רגע, אבל יש לי עדכון, אבל מיד, קודם כל שמעון אלבו, ידיעות אחרונות וויינט, תודה רבה לך וערב טוב. אז הלך בארץ, אוהדי מכבי חיפה שמפגיזים אותנו על עלי מוחמד, מה קורה איתו, כולם פה שואלים, דקה הפסקה. ואני מקווה שתהיה כאן עם התפתחות בנושא עלי מוחמד. לא מוחמד עלי, עלי מוחמד. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. באולפן גדי נס. כן, רגע, אנחנו בהתפתחויות כאן. האם יש התפתחות דרמטית בנושא עלי מוחמד, אוהדים כאן? מיד נהיה כאן עם אלעד אסולין, שיעדכן אותנו, רכז הספורט כאן ברדיו חיפה. ננסה להבין, מה אתה אומר? מתאים למכבי חיפה, ציון מרילי? שחקן טוב. אבל איך שמגיעים למכבי חיפה, הם פתאום לא פוגעים. אבל הגיע גם עכשיו מישהו חדש שיבחן אותם, מו.
מו. אני יכול להגיד לך שאיך שראיתי אותו במשחק הראשון של העונה, נתניה בחוץ נגד באר שבע, אפשר להגיד שהתאהבתי. ראיתי שחקן שהוא מדהים. מדהים, והאיכויות שלו לא נגמרות. זה שחקן שמכבי חיפה צריכה לעשות הכל בשביל. אתה מוקלט, חבר הכר שלי. אני מוקלט ואני מוכן לעמוד אחרי זה. לא יודע, אם הוא לא פוגע פה, אתה יודע, בעונה שעברה אמרתי, כמה אומרים, מיליון דולר סעיף שחרור, אני מוכן לקנות אותו. במיליון דולר. אני קונה אותו. ומשיל אותו בחינם למכבי חיפה. מה? זה איש עסקים אתה. לא, אני אמכור אותו בעוד שנתיים. ניסן, כמעט תביא למכבי חיפה. 3-4 מיליון. כמעט תביא... זה שחקן שמהיום, בטווח של עוד 4-5 שנים... אני יכול לגלות את המאזינים שכמעט תביא את השחקן בזמנו? אני יכול לגלות? כמעט. לא. לא. לא לגלות מי זה היה. לא. כמעט הייתה שם עסקה. לא שהם היו צריכים, הם לא צריכים את הכסף. אני מזהה הזדמנות, אם אני רואה שיש הזדמנות ויש אפשרות. למה לא? אפשר לעשות בזה כסף נחמד, וגם... כל פעם אנחנו בונים על איזה שחקן חדש פה, כל פעם, ובסיכומו של דבר, זה ציון, הם מגיעים לפה, ולא פוגעים. הם לא פוגעים, כי... למה? הבחירה שלהם היא לא נכונה. עכשיו בוא נראה, בוא נדבר על רגע אחת על המנהל המקצועי החדש שהגיע למכבי חיפה, ודיברנו על הנושא הקודם. נחת בארץ לפני זמן קצר. עם גיא לוזון. לא יעזור כלום, מנהל מקצועי, מביא איתו את השיטה שלו, לא יעזור כלום, גיא צריך להתיישר, לא יעזור שום דבר. אם הוא יגיד לו שגדי צריך לשחק כי הוא חושב שגדי יותר טוב, אז הוא חייב לשחק. ברור. לא יעזור כלום. חד משמעי. טוב, יש לנו את אלעד אסולין, אבירם. אני לא יודע מה הסיפור עם אלעד, אבל תכף הוא צריך להתקן אותנו כמה בהתפתחויות, אולי עם אלי מוחמד, כדי שנוכל לדעת באמת איפה... אני יודע שהבעלים של נתניה... מאוד מאוד רוצה לשמור על הסגל הקיים שם בנתניה, והוא מעדיף כמובן למכור אותו לחול, למרות שיש לו סעיף יציאה של מיליון דולר, אז זה לא כל כך תלוי בהם, ו-50% מהכרטיס שייך לסוכן ולשחקן, אז בשביל לשחרר אותו מנתניה צריך לשלם 500,000 דולר, ואז להסתדר עם הסוכן והשחקן על החוזה שלו, מן הסתם בטח ירצו מענק חתימה מכובד וחוזה טוב. זה ללכת על בטוח, לקחת שחקן כזה בגיל כזה, עם כישרון כמו שלו, זה באמת ללכת על בטוח, ולא כל מיני שמות שנזרקו פה של שחקנים בגיל 30-31, שלהשקיע עליהם הרבה הרבה כסף. אבירם, רגע, יש פה הנחיות תוך כדי שידור. אלעד אומר שבכלל לא מתקשרים עליו, הוא מתכתב איתי תוך כדי, אומר לו, לאן מתקשרים? הנה, אז מיד אלעד יהיה איתנו, כנראה, אולי יכניס אותו גם כי, אתה יודע, ביחד ה... הכל מהמאמים שם, אתה יודע. אולי זה, אתה יודע, עושים טשטוש בזה, או לא יודע. טשטוש, אולי אני לא יודע. ערבול, ערבול, ערבול שלה. אולי מערבלים שם, אתה יודע, הנה את ניסן למשל, קודם אמרו לו שהוא עוד לא נחת, נחת בעוד שעתיים, שלוש, ועד התברר שהוא נחת לפני שעתיים. נו, מה הרוויחו מזה? ואז יצא הנשר נחת, הנשר נחת. לא חושב שמישהו שומע דבר כזה בחשאיות, למה מה זה, זה סוד של מה זה. ניסן, קח את הכל בחוש יומור, אל תיקח את זה, לקחת את זה קשה, אולם חזרת לתפקידך כנציג הבעלים, הבלתי רשמי פה בתוכנית, אבל בכל זאת. ואלעד אסולין שלנו, אהלן אלעד, ערב טוב, רכז הספורט ברדיו חיפה, אהלן, ערב טוב. ערב טוב, חברים. האוהדים פה מפגיזים פה, רוצים לדעת מה קורה עם אלי מוחמד, ואתה, יש לך קשרים גם עם סוכנו, מה הוא אמר לך? אנחנו, אני חייב לציין שהיום בבוקר פרסמנו באתר של רדיו חיפה שמכבי חיפה מאוד מעוניינת בשחקן, אבל מצד שני, גם מכבי חיפה וגם מכבי נתניה מכחישים את העובדה שזה אפשיר לכדי מגעים מתקדמים. ועדיין לא יגיעו להבנות, אבל זה לא סוד שהקבוצה מאוד מעוניינת בשחקן. כרגע הם משאירים את ההחלטה בידיו של המנהל המקצועי החדש, מוחמד אלאח, כבר נחת לפני שעה קלה בישראל, כפי שפרסמתם לפני מספר דקות. יש, מי חיכה לו בלמעל התעופה? גיא לא היה שם. אני מאמין, תראה, תמיד שמגיע מישהו, אז רואי שאני מחכה, וכל שאר הצוות האדמיניסטרטיבי של הקבוצה. לא היה מנכ״ל, חיכה. לא, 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 זה אני... אני לא מאמין שהמנכ״ל... כמו שעשו לי נאמר, בדרך כלל זה רואי. רואי שני, כן. אני לא מאמין שהמנכ״ל חיכה לו, זה בטוח שלו. מבחינת אלי מוחמד, זה שחקן שגם בעונה שעברה, גם תור קריסטיאן קרסן, דאז המנהל הספורטיבי של הקבוצה, וגם גוסטב אבוקולי עסקה אותה כמו אחר מספר פעמים שהוא שיחק בביתר תל אביב. מכבי חיפה גם אז וגם היום, היו מאוד מעוניינים בו. אתה יודע, בסיום העונה, במידה והוא מחכה... הייתה למחקל את סיום העונה, אפשר למכור אותו בעלות של מיליון דולר, וכרגע מכבי נתניה מעוניינת למקסם את הרווחים עליו. אני מניח ש... אני מניח ש... רגע, עשו לי נסיף יציאה שלו הוא רק בסיום העונה, לא גם בינואר? לא, בסיום העונה מיליון דולר, אם הם קראו אותו עכשיו בינואר, הם יכולים למכור אותו במיליון 100, מיליון 200, מיליון 500. רגע, הנה, מי שבטוח יודע מה קורה מכבי תל אביב, זה יניב טוכמן, וואלה ספורט, אהלן יניב, ערב טוב. ערב טוב לכם. באולפן ציון מרילי, ניסן קניאס, אלעד אסולין מרדיו חיפה, רכז הספורט של רדיו חיפה איתנו על הקו. כאן יש פרסום על כך שאלי מוחמד מבוקש ידי מכבי חיפה שמוכנה לשלם עבורו את המיליון דולר. איפה מכבי תל אביב בכל התמונה הזאת? השחקן מעניין גם את מכבי תל אביב.
אני מניח שאם זה ייפתח, אז זה ייפתח לשני הצדדים, ושוב נראה מאבק של שתי הצ'ילבות הגדולות על אותו שחקן. תוכמן, באר שבע לא בתמונה? אני חושב שאתה יודע מה? אני חושב שגם באר שבע בתמונה. אני חושב שכל שלוש הקבוצות... כולם צריכים שחקן מהסוג הזה. אם היא לא בתמונה, עומד נעלה פה את נדב דייג, מידיעות הנגב, הוא יעדכן אותה שגם את באר שבע מכניסים פה לתמונה. נכון. ציון, סיבכת את עכשיו... לא סיבכתי, כי הוא שחקן טוב. סיבכת פה את העסקה עכשיו, כל ציון. כל שלושת הקבוצות הגדולות האלה, הנחשבות גדולות, הם צריכים שחקן מהסוג הזה. לא צריך להיות גאון בכדורגל כדי לראות שאלי מוחמד הוא הזר הכי איכותי שיש עד עכשיו, למרות שצריך גם לומר שאנחנו רואים גם מגבלות, זאת אומרת, אנחנו לא רואים איומים על השאר, אין מספרים שם של גולים ובישולים. כן, תוכמן, אם הוא גם היה מאיים על השאר ועם מספרים, אז הוא לא מכבי חיפה ולא מכבי תל אביב, אלא ריאל מדריד או ברצלונה היו לוקחים אותו. אני הראשון שבעדו, ובגלל זה אין לי שום בעיה להגיד את זה. אני חושב שמכבי תל אביב חוותה כאן תקלה מאוד גדולה, השחקן היה מתחת ל... רדאר שלה בביתר תל אביב רמלה, הם יכלו לראות אותו שם, ולא עשו את זה, והנה עכשיו... הקבוצות הגדולות לא אוהבות בזול, הן אוהבות לשלם הרבה כסף. הן אוהבות לשלם הרבה כסף. הן אוהבות לשלם הרבה, מה שמציל להם בזול הם לא קונים. דרך אגב, בואו, אני אעשה טיפה סדר. מכבי נתניה נמצאת פה בבעיה גדולה, כמו שאמרתם, סעיף שחרור של מיליון דולר, הבעיה היא שמכבי נתניה גם בסעיף השחרור הזה, לא מקבלת, אלא רק חצי מיליון דולר, מאחר וחצי מיליון הולכים לשחקן, סוכניו, מקורבה, והשד יודע מי. לגבי ינואר, זה נושא שהוא במחלוקת משפטית. הנושא לא לגמרי ברור מהחוזה שיש שם, מאחר ושני הצדדים מדברים על זה שאלי מוחמד ישלים שנה בנתניה ולא יעזוב באמצע, מתוך סוג של מחויבות למאמנים שלו ולמועדון שאתה יודע דרכו הוא יתקדם, אז יכול להיות שבאמת לא תהיה כאן סוגיה של ינואר, אבל אם יהיה לחץ גדול ואם פתאום אתה יודע יקפיצו את השכר של השחקן, אם יהיה כסף יותר גדול אז זה יעבוד. צירון, אתה יודע מה, זה גם לא נורא לסגור איתו מעכשיו לעונה הבאה. כן, זה בסדר גמור, בסדר גמור. אבל אלעד עשו עיקר מכבי חיפה מוכנה לשלם באמת עבור אלי מוחמד? תראה, אני מאמין שמכבי חיפה יהיו מוכנים לשלם את ה-1.3, 1.2 כדי להנחית אותו בקרמל, אבל אם אתה שואל אותי, וזה לא מבוסס, השחקן עצמו מעדיף לשחק במכבי תל אביב מהסיבות של לגור במרכז ומהסיבות שרלוונטיות לגביו. וזה אולי, זה יהיה הטריגר שבסופו של דבר ינחית אותו דווקא בקבוצה של טוכמן ולא אצלנו. השחקן היה מאוד רוצה לעבור עם סלובו ושי ברדה לכל מקום. אולי יעשו עסקת חבילה לשנה הבאה. אם היו מביאים אותם למכבי חיפה זה היה טוב. שיעשו עסקת חבילה לשנה הבאה, מה הבעיה? מניסיון אני יודע... אפשר להעביר את לוזון אליהם. מניסיון אני יודע שיאנקלי רוצה שחקן, הוא בדרך כלל מנצח גם את באר שבע וגם את מכבי תל אביב. זה לא בדיוק ככה בשנים האחרונות. לא, בשנים האחרונות זה בדיוק ככה. שחקן שרצה, אל תיתן לי דוגמה, אייבנדר שלא רצה לבוא לפה. חיפה שילמו יותר והוא לא רצה. אצילי לא רצה אותו, גם רצה אותו. למה אתה אומר את זה? רוב השחקנים בתקופה האחרונה, בסדר. רוב השחקנים בתקופה האחרונה שיש לי אליו. רוב השחקנים בתקופה האחרונה, מכבי חיפה ניצחה את מכבי תל אביב במהירות של גים, זה דו סנטוס, ואם זה בוזגלו. בוזגלו זה ניצחון גדול. בואו נגיד עוד משהו מאוד חשוב פה במשוואה הזאת, לגבי כל הקבוצות שהזכרתם, יש שחקן נוסף, שבוא נגיד לא לגמרי תואם עלי מוחמד, אבל אתה יודע, לא רחוק ממנו בפוזיציה, שחקן שאמור בינואר לחזור מגרמניה לישראל, אלמוג כהן, אני מניח... שמי שתיקח את אלמוג כהן בינואר, לא תיקח גם את אלי מוחמד. ואם אני המנג'ר של מכבי חיפה, אני לוקח את מוחמד ולא את אלמוג כהן, עם כל הכבוד. אופיר שיקי כותב שחקנים כבר לא רוצים לחיפה. זה לא נכון. רגע, וכותב... לא, יש משהו, יש משהו. ציון, זה השתנה, רואים שזה השתנה. לא, מכבי חיפה מועדון ענק, מועדון, אין לי... עזוב, מועדון. גם רקוביץ המכבי תל אביב רצו אותו והוא עדיף את מכבי חיפה. יש הרבה הרבה שחקנים שרצו אותם בקבוצות אחרות, בבחירות, גם בירושלים, גם כתב, ובכל זאת הגיעו לפה. יש איזה שינוי מגמה. אבל בינתיים אני בטוח במישהו... גם. מי שעושה כסף זה מכבי תל אביב, השחקנים שלה שהשתתפו עם הנבחרות, כפי שפרסמת היום בוואלה. סיפור מאוד מאוד מעניין. תודה על הקרדיט. בימים האחרונים, כל קבוצות בארץ, כל המועדונים בעולם למעשה, מקבלים את אותו מכתב מפיפה, שבו הם צריכים לציין פרטים של המועדון, וזה... כדי לקבל כסף, אף אחד לא שונא לקבל כסף.
כל מועדון ששחקן שלו יהיה במונדיאל ברוסיה, יקבל עליו 8,530 דולר ליום, זה המינימום היומי, וזה כולל 14 ימי מחנה אימונים לפני המונדיאל, תעשו לבד את החשבון, שרק זה לבד זה 100,000 דולר, פלוס כל יום שהוא יהיה במונדיאל, אם הוא יגיע לרבע גמר עם הנבחרת שלו, סכום מקסימלי, שימו לב, של 243,000 דולר. זאת אומרת, נתתי את זה כדוגמה הבוקר, קיארטנסון, רייקוביץ', יכול להיות גם הזרים הניגרים של בר שבע, במידה... גם רקוביצה במכבי חיפה יכול להיות. נכון, נכון. במידה ומגיעים לרבע גמר עם הנבחרות שלהם, משלשלים לכיס של המועדון, 243,000 דולר. רק לסבר את האוזן, גדי, כן. בברזיל, לפני 4 שנים, פיפה חילקה תחום של 70 מיליון דולר לכל המועדונים, הפעם 209 מיליון דולר. זאת אומרת, פי שלושה פיפה מחלקת. אני אתן לכם עוד דוגמה, על ממצא מחשדוד, ששחקן, אני לא יודע, בטח שחר שם, הוא בטח זוכר מצוין את ג'ונו שניווה, המגן השמאלי הניגרי, הוא שיחק עם ניגריה בברזיל והגיע, אני לא זוכר לאיזה שלב, אבל לדעתי עברו את שלב הבתים המוקדם. אשדוד קיבלה אז כמעט 120 או 130 אלף דולר על ההשתתפות שלו במונדיאל. הפעם, כמו שאמרתי, הסכומים הרבה הרבה יותר גבוהים, וגם אם רייקוביץ' או פיארטנסון לא ימכרו אחרי המונדיאל הזה וימשיכו במכבי, עדיין מכבי תוכל ותשים, לא תוכל, אלא תשים בכיס הרבה מאוד כסף על ההשתתפות שלהם במונדיאל. אגב, אוהדים דווקא איתך, ניסן, אומרים רואי קאט, רמי גרשון, נכון, דמרי, מזכירים פה, בסדר, תודה, שי בונפיל, מזכיר פה, אתם יודעים מה? לא חשבתי, זה שכחתי. שתוך כדי שידור לא תמיד עולה לך, כן, כל השמות. כן, אמרתי, כן. שיש לא מעט שחקנים שהיו מחוזרים. רמי גרשון זה האחרון, רקוביצה, רואי קאט, נכון, שחקנים שמחוזרים אל ידי מכבי תל אביב, רמי גרשון, עד היום, עד הדקה של החתימה, קרויף עוד המשיך לצלצל ולצלצל, אז זה לא בדיוק מדויק להגיד שלא רוצים לבוא לפה. מודה ועוזב ירוחם. היה... לא, לא, לא מדובר לגבי כולם, יש כאלה שלא רצו לבוא למכבי. ציון, בוא אני אגיד לך מה. זה לא עניין שלא רצו. הייתה... רגע, אולי אלעד זוכר, אלעד מי רצו ומכבי חיפה רצה ולא רצה לבוא לפה, אלעד אסולין? כרגע, תראה, אני מסכים עם מה שניסן אומר, מכבי חיפה... אין לך ברירה, אני יודע למה, כן? אוקיי. לא, ניסן, אני יודע שאני מעריך אותו מאוד. מכבי חיפה, כל שחקן שהיא רוצה, היא משיגה אותו בסופו של דבר. שחקן שלא מגיע לפה, אז אולי רק שם שעלה ולא יותר מזה. היו בעבר, הייתה איזושהי דעה ליאנקה לשחר שלא משלמים מעל X כסף. אז כל השחקנים מעל ה-X כסף הזה בכלל לא פנו למכבי חיפה. הולכים רק למכבי תל אביב לבאר שבע, כי היא הייתה משלמת את אלונה וגולדר, את ה-X פלוס. ברגע שיאנקה לשחר הוריד את המשוואה הזאת ומבין שבשוק תחרותי אתה חייב לנהוג בצורה תחרותית, זו כלכלה חופשית, אם אתה לא תשלם לא תקבל, אז מכבי חיפה היא חלק מהתחרות, ואני יודע שיאנקה לשחר רוצה משהו, הוא משיג אותו, אני אומר לך, אין בזה... שהתחלנו את הדיון בנוגע לזרים, במבחינת הזרים, כל זר שמכבי חיפה רצתה הגיע לפה, כי מכבי חיפה עדיין הוא שם מאוד גדול באירופה. ברור שמכבי חיפה זה מועדון ענק. אבל כמו שאמר לך יניב טורמן, זה שתי הצ'ילבות, מכבי חיפה ומכבי תל אביב. נכון, נכון. כן, מה... יש גם הקפצות מחיר ביניהם, יש גם ניסיון להפריע. הרי שכולם יודעים שג'ורדי נכנס לפה, אז המטרה הראשונה שלו הוא פחד ממכבי חיפה, והוא ניסה להחליש אותה בכל דרך אפשרית. ולפעמים היה לוקח גם סתם שחקנים, רק בגלל שמכבי חיפה הייתה מעוניינת בהם. הוא עשה את מה שיאנקל'ה עשה בשנים היותר טובות שלו. נכון, נכון. יניב טוחמן, וואלה ספורט, תודה רבה לך על העדכונים האלה למכבי תל אביב. תודה. תודה רבה, ערב טוב. אלעד תישאר איתנו, אנחנו רוצים ל-30 שניות הפסקה, ומיד נשוב, אנחנו רוצים לדבר איתך עוד התפתחות במכבי חיפה, וגם על הפועל חיפה. בואו, אנחנו נראה גם מכבי חיפה. מה עם הפועל חיפה? מקום ראשון. נכון, בינתיים. כן, אבל ציון, תוך כדי שיצאנו ככה להפסקה הקצרה, אז אנחנו באמת רוצים גם, קודם כל, להשתתף גם בצערו של מרקו בלבול. באמת, חברנו על מותו של אביו, ואנחנו משתפים בצערה של משפחת בלבול, והוא לא ידריך את הנבחרת הצעירה, שאותה ידריכו במשחק, ידריכו אותה ניר דוידוביץ', וכמובן, אלון חרזי וניר דוידוביץ'. לא ניר לוין?
לא, אלון חרזי וניר דוידוביץ' ידריכו את הנבחרת. ואנחנו איתך, אלעד אסולין, אז מכבי חיפה, מחר מתחיל מחנה אימונים, באיזו שעה? באיזו שעה? אלעד? גם אלעד כנראה, המיסוך עובד גם על אלעד, אני מבין ש... יש הפעלת שיטות מיוחדות כדי למנוע מאיתנו את קבלת המידע לאשורו. ציון, תשמע, זה שיטות, אני אומר את זה בחיוך כמובן, בזה, בטפור, אבל זה מעניין. לא, זה הוא... ניסן לא ידע על השעות. ידעתי, אמרתי לך צריך לנחות, זה משנה אם זה עוד שעה או עכשיו. לא, הוא נחל כבר שעתיים קודם. אולי, לא, לא שעתיים קודם. לא קיבלת את ההודעה. לא שעתיים קודם, הודיעו לי בדיוק מתי. אצלכם בנציגות הבעלים לא יצאה נשר נחת? לא. קודם כל, אני לא נציג הבעלי. אבל זה לא פה איזושהי משימת הבטחה של... יש בעיה בקו עם אלעד. של דונלד טראמפ. נחת, בסדר גמור, ונאחל לו את כל ההצלחה שבעולם. הלוואי, ההצלחה שלו זה ההצלחה של כל העיר. ומצפים, מצפים שבוע... אבל הפועל חיפה, אסור לשלוח, הפועל חיפה יש לה, הפועל חיפה נגד מכבי בשבוע הבא. זאת אומרת, לא השבת הזאת, שבוע הבא, בעוד עשור. הפועל חיפה תצטרך להוכיח ששתי המשחקים האחרונים שלו היו מקרים. ויצטרך לתת פייט נגד רעננה הייתה חלשה וניצחה הפועל חיפה צריכה להוכיח שהיא מסוגלת לנצח שהיא מסוגלת להתמודד, עזוב לנצח, להתמודד כמו שצריך. להתמודד היא הוכיחה, נגד ביתר ירושלים ונגד באר שבע התמודדה, היא לא הפסידה. נכון. אבל היא צריכה להוכיח שהיא מסוגלת לנצח קבוצות שהן יותר איכותיות ממנה על הנייר. זאת אומרת, זה אומר באר שבע, מכבי תל אביב, מכבי חיפה, קבוצות שהן יותר איכותיות ממנה בסגל. עד עכשיו היא ניצחה את כל הקבוצות שהן פחות איכותיות ממנה בסגל, ועכשיו היא צריכה להוכיח ההפך. טוב, אז אנחנו נראה אם הפועל חיפה מסוגלת, אתה יודע, להמשיך עד תום העונה, להיאבק בצמרת. אני רואה את הפועל חיפה למעשה מנסה בשיפולי הצמרת, מנסה להגיע לפלייאוף העליון. גדי, לא, הם ישארו לפלייאוף העליון בקלות. אני אומר לך שהם יהיו פלייאוף העליון. איך בקלות? בקלות הם יגיעו לפלייאוף העליון. יש לך את מכבי חיפה? חכה. יש לך את מכבי תל אביב? חכה. סליחה, יש לך את הפועל באר שבע? נכון. יש לך את ביתר ירושלים? כן, יש חמישה. יש חמישה. נתניה? אם נתניה זה חמישה. חמש קבוצות. כן. יש לך, בוא נסתכל, ויש לנו עוד, אולי נחסרתי פה... לא, לא, אם נתניה... ביתר ירושלים, הלו, ביתר ירושלים. אתה סופר פעמיים את ביתר. למה? ביתר לא אמרתי. יש לך ביתר ירושלים, באר שבע, מכבי תל אביב, נתניה ומכבי חיפה. אמרתי? לא אמרתי. הם יכולים. תלך, תוציא את הטבלה של ליגת העל. עכשיו, אם מקום ראשון, הפועל חיפה, גדי, אל תשכח שאמרת בתחילת העונה. ביתר שווה בשביל שתי קבוצות, אתה יודע. גדי, אל תשכח שאמרת בתחילת העונה, שאם הפועל חיפה תהיה בפלייאוף עליון, זה יהיה הצלחה ברור. אז נכון. אבל עם האוכל והתאבון. לא, והם יהיו בפלייאוף עליון. הם יהיו בפלייאוף עליון, לדעתי, גם בקונסטלציה מסוימת, גם יאבקו על אירופה. כמובן שזה תלוי מאוד גם בשדרוג שיעשו או לא יעשו בחודש ינואר, כי אי אפשר לסחוב עונה שלמה על צוות מצומצם כזה. זה לא נס פח השמן של חנוכה, ויש פצועים ויש מורחקים ויש כל מיני שחקנים שיורדים בכושר. אתה חייב רוטציה. אם הם לא יביאו לפחות שניים, שלושה שחקנים איכותיים, יהיה להם מאוד מאוד קשה. אבל אתה, ציון מרילי, אמרת קודם שאלי מוחמד, דיברנו עליו, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, אולי באר שבע. לגמרי. נדב דייג, ידיעות הנגב, אהלן, ערב טוב. ערב טוב לכם. אז ציון מרילי אמר, אפילו אמר שאולי היה לי מוחמד להפועל באר שבע, יש סיכוי שהיא כזה? לא, אמרתי שהוא מתאים גם להפועל באר שבע, ולא מן הנמנע שהפועל באר שבע התמודדו. ציון רוצה לגזור קופון, קורה, כן. אני רוצה לומר שמכבי נתניה שיחקה את המשחק הראשון שלה בעונה הנוכחית בבאר שבע. נכון. ואלי מוחמד היה יוצא מהכלל, ואני במסיבת עיתונאים, אמרתי את מה שאמרתי בסוגיה הזאת, בטוח שהוא מעניין את הפועל באר שבע, כמו שציון אומר, אבל מכאן לומר שיש מסע ומתן. לא, אין, ברור, ברור. לא, ברור שלא, אבל הוא שחקן מאוד מאוד מעניין. כל הכבוד למי שקנה אותו, סליחה לביטוי, בשני גרוש וחצי, והוא שווה היום. זה החוכמה. זה החוכמה. זה החוכמה. כן. כן, אבל אתה יודע, עודים פה כותבים שבינתיים באר שבע עם העקיצה של קוונקה, ככה כותב פה לוקה בר. שיסביר את עצמו מה זאת אומרת. לא יודע, אומר שבינתיים זו עקיצה, אני לא חושב. זו לא עקיצה, אבל אם הם חשבו שהם שידרגו את עצמם מהזיבה של בוזגלו בזה שהביאו שחקן שהיה ברזומה שלה בברצלונה, אז הם לא שודרגו, בוזגלו שחקן הרבה יותר טוב ממנו. גם בוזגלו עוד לא חזר, ואתה לא יכול... לא, עזוב, עזוב. אני מדבר כרגע על בוזגלו, שהיה בעונה שעברה בבאר שבע ושיחק כדורגל, לקוונקה שמשחק עכשיו. בעונה שעברה, כל מה שקשור בענייני כדורגלן, בוזגלו הוא ענק. כל מה שקשור בענייני כדורגל, בוזגלו הוא כדורגלן ענק. רק יש את העניינים הנוספים, אבא, מסע ומתן. אני לא זוכר שאבא הפריע פעם אחת לבוזגלו להפקיע שער בבאר שבע. לא הפריע, לא, לא, לא. אמרתי, כל מה שקשור בענייני כדורגל, מאור בוזגלו כדורגלן ברמה גבוהה מאוד, הוכיח את עצמו. הדינמיקה מול באר שבע,
היו גם דברים שהם חוץ לכדורגל, שאבא שלו לא רצה, ולא נראה לו שהבן שלו צריך להתמודד על ההרכב, כל מיני דברים כאלה. אני חושב שבסופו של דבר זה נפל רק בגלל כסף, לא בגלל... שלא, כשהחיידק התעורר, אז היו בעיות. רגע, ומחר יש את ההשקה של הבוזגלו, סלו, לא צריך כזה... לא, לא, זה נפל על כסף, זה נפל. במכבי חיפה הוא קיבל הצעה הרבה יותר גבוהה ממה שהוא קיבל אצל באר שבע. חד משמעית, אני יודע מה שאני אומר, לא נפל על כסף. טוב. ברגע שבמחזורים הראשונים הוא לא שיחק, אבא שלו עשה וטו ששחקן ברמה שלו, חייב להיות בנקר בהרכב. ברגע שהוא התחיל לראות שיש מאבקים, ושיש בן סער, ושיש פה, ושיש שם, ולא תמיד הוא פותח וכו', הוא עשה לזה סוף. הוא לא מוכן ששחקן ברמה של הבן שלו יתמודד על הרכב. לא נפל על כסף. ובואו נעבור לדבר על אלניב ברדה. מה שלומו? אני שוחרר מבית החולים, ואנחנו קודם כל שמחים על כך ומברכים על כך ומחים לו רפואה שלמה, באמת, בריאות. כולנו, מגיע לו, הוא אחלה בן אדם, הוא עשה בחור מדהים, דבר גדול באמת. בכדורגל ובפועל באר שבע, ורק בריאות. הוא החליט, אמן, אמן. הוא החליט לפרוש או החליטו בשבילו? לא, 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 לא חושב שזה במקום הזה בכלל. כי לפי הצוות הרפואי שדיבר בטלוויזיה... איך הוא יכול להסתכן ולחזור לשחק? שמה. אתה יודע, אנחנו באמת לא, מדאגה. לא. צריך לתת הזמן, הוא נמצא תחת מעקב, הוא נמצא בבדיקות, זה לא החלטה, לא לכאן ולא לכאן. הוא יעשה את ה... הוא ילך לנוח. בבית הוא ינוח יותר טוב מבית. כמה זמן הוא צריך לנוח? כמה שבועות. אני חושב שהבעלים של הפועל באר שבע צריכה לעשות את זה בשבילו, לקבל את ההחלטה בשבילו. לתת לו תפקיד מקצועי. מה זה תפקיד? הוא צריך להיות המנהל המקצועי של הפועל באר שבע, ולקבל את התפקיד. מה זה מנהל מקצועי? מה, ברק בחר יסכים לקבל אותו כאינסטנציה מעליו? לא, א', זה לא חייב להיות מעליו. בכל מועדון אתה מגדיר, גם באנגליה למשל, המנהל המקצועי, מה שנקרא שם ספורט דירקטור, מנהל טכנית, הוא לא מעל המאמן, המאמן הוא הפונקציה הבכירה. הוא באמת בחור אהוב ואהוב. הוא יכולים לבנות לו תפקיד מקצועי, שיהיו לו בו פרמטרים של סקאוטינג וכל מיני דברים וניהול, ולתת לו. אין לי ספק שהדברים האלה כבר כאילו אצל... איפה, אצל מי צריך להיות כבר בטח מקבלים את ההחלטות. בדיוק, אבל ההחלטה על פרישה זה אל יניב בעצמו. כן, ציונה, ואתה יודע, בגיל שלו, בגיל שלו. רגע, בוא נשמע את נדב, בוא נשמע כן נדב. התהליך יהיה כזה, הוא עצמו רוצה מאוד מאוד לשחק. הוא לא רוצה לפרוש, הוא רוצה לשחק. כולנו רוצים. התהליך יהיה כזה, הוא ינסה, הוא ינוח, יעשה את כל הבדיקות וכו'. והיה והצוות הרפואי אחרי 3-4 שבועות, תגיד לו, אתה יכול לאט לאט לחזור לאימונים, הוא יחזור ויבחן את עצמו, הוא לא רוצה כרגע לפרוש. זה שהמועדון יחליק איזושהי הצעה, זה לא לעכשיו, זה ברגע שיתברר, אם וכאשר, הלוואי הוא יוכל לחזור, כי זה מה שהוא רוצה, אם וכאשר יסתבר שיש קושי בלחזור, אז באמת המועדון צריך להיכנס ל... אני חושב, נדב, שבכל מקרה הייתה לו הצעה, יש לו הצעה שכשהוא פורש, הוא יישאר בצוות המקצועי, ניהולי, אני לא יודע מה, אבל ברדה ימשיך שם, בלי שום... לא דובר על זה קונקרטית. שנה שעברה היו קצת עניינים במסע ומתן, ואז אלונה ואלי ברקת באו ואמרו לו, בגלל מה שעשית, בגלל התקרה שפרצת, אתה תחליט על עצמך מתי אתה רוצה לפרוש. כל עוד אתה רוצה לשחק, אתה משחק. כסף להסתדר. וכך היה בחוזה של שנה שעברה. זה לדעתי גם מה שיהיה עכשיו. ההחלטה אצלו. רוכשים לו כבוד על כל מה שהוא עשה, הוא יקבל את ההחלטה. בצדק, בצדק רב, בצדק רב. החלטה לא פשוטה, החלטה לא פשוטה. עכשיו אני רוצה לומר לכם עוד דבר. הוא בבית ינוח יותר טוב מאשר בסורוקה. ברור. בסורוקה לא הפסיקו לבקר. אני חיכיתי אתמול לצאת שבת ובאתי בשבע ומשהו, והייתי בין הבודדים. אתה יודע שסלבס בבתי חולים לא נחים, אין תיאוריה. זה לא רק שיש סלב, אני חושב שאתה יודע, הוא גם מאוד אהוב, מאוד אהוד, אנשים רצו לבוא, וזה שמה, זה... כולם הביאו דאגה. כן, הוא שימח עיר שלמה, היו לו... בוא נשמע את נדב ברשותך, ניסן, כן. הוא אמר לי שזה היה מטורף בשבת, שמאות אנשים באו ושכבר הצוות של המחלקה התעצבן עליו. נכון, זה מעייף. אז בבית הוא ינוח יותר. אין ספק. טוב, בתור דובר בית חולים, אתה יודע, אז אני מפרגן לבתי החולים ובית חולים, כן. אבל עכשיו, טוב, באר שבע עכשיו חוזרת, כמובן בלי אלניב ברדה, השאלה אם הם יערכו, איך הם נערכים לקראת ינואר, אתה יודע, מכבי חיפה כבר מתכננת החלפת שחקנים, גם בבאר שבע מתכננים חילופים. על מי? לא יודע, אני שואל אותך, אתה מסקר יותר, אנחנו פה עסוקים יותר במכבי חיפה. אני דיברתי ביום שישי ברדיו תל אביב, ואמרו לי, אמרו לי משהו לא נעים, אני לא בטוח שאתה שואל על אותו משקע. אמרו לי, הפועל באר שבע כבר הכינה חלופה, אז אני אמרתי, חבר'ה, הבן אדם עוד בבית חולים,
מנסה להתאושש, הוא עשה משהו למען הכדורגל. תנו צ'אנס. אז אני לא יודע אם שאלת אותו דבר, אבל... לא, אני הייתי יותר זהיר בלשוני, דיברתי החלפת שחקנים נוספים, כי באר שבע, אתה יודע, לא נראית במיטבה, למרות הכל היא עדיין לא במיטבה העונה. כן, כן. היה איזה 5-10% קוונקה, אבל במשחקים האחרונים הוא מראה ניצוצות, לא ימהרו לעשות את זה בינואר. תגיד לי, לגבי בן צער, בינואר הוא שחקן חופשי, מה קורה עם החוזה שלו? לא, המסע ומתן כמעט סגור, הוא יחתום על שנתיים נוספות בימים הקרובים. אוקיי. נדב דייג, ידיעות הנגב, שיהיו לכם רק ידיעות טובות באמת, ורפואה שלמה שוב מאיתנו כאן, אנחנו שולחים ליניב ברדה, שחקן אהוב ואהוד, הלוואי ויחזור לשחק, אם כן, אני אומר לו, אתה בעל משפחה, בוא, כדורגל חשוב ועוד שנה, אבל הכי חשוב המשפחה, תהיה בריא. תודה רבה לך נדב, ערב טוב. כל טוב לכם, ביי. אנחנו רוצים להפסקה קצרה, נחזור לעסוק מיד גם במכבי חיפה, והפועל חיפה, וגם, יש עוד כנראה בעיה בביתר ירושלים, הפעם סביב סבו. אז אנחנו נהיה כאן גם עם סוכנו עורך הדין שחר גרינברג וננסה להתעדכן. דקה וחוזרים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. כן, אנחנו עוזרים כאן לשידור החי ספורט ברשת, כמובן בפייסבוק, בדף הפייסבוק ספורט ברשת, באתרנט ובאפליקציה של רדיו חיפה, בדף הפייסבוק של חדשות 0404, ובדפי הפייסבוק של רדיו חיפה 107.5, רדיו 99.55, הפאנל, כל קבוצות אוהדים של מכבי חיפה, הפועל חיפה, הפועל תל אביב, מכבי תל אביב, הפועל באר שבע, ביתר ירושלים, ובעצם מה לא... טוב, ציון מרילי, בקיצור, אנחנו עכשיו כאן בחיפה יכולים להוציא מדרך חדשה עם מועלך. מחר, ניסן קנס עם בשורה, מתי האימון הראשון, ניסן, כרגע הצירו את המיסוך מעל המספר הסלולרי של ניסן, הוא קיבל כרגע הודעה, זה עבר את האישור של שירות הביטחון, כן, ניסן, מתי האימון מחר הראשון? איך אתה אוהב את הציניות הזאת? לא, כי... הסירו עליך את המיסוך, ראיתי בזה הרגע, כתוב שוחרר, שוחרר. בשעה 10 בבוקר, נאחל כולנו בהצלחה לדרך החדשה המקצועית של מכבי חיפה, נקווה שהחורף הזה יהיה חם. חם בטוח יהיה מכבי חיפה. לא, שיהיה חם... וזה אין לי ספק. כמו פעם שהיה מכבי תל אביב. אלעד, אם לא ידעת, ניסן, אוסר המיסוך כאמור, אלעד אסולין חזרתנו, הקד הספורט של רדיו חיפה, אימון מחר ב-10. ב-10, אז יאללה. טוב, אני מבין שגם אתה סידרת לעצמך מיסוך, שנאמר אלעד, אלעד, אלעד כל הזמן. אלעד, דרך אגב, זה לא שם קוד, זה השם של אלעד אסולין, אבל הוא איתנו. אלעד, מה קורה בהפועל חיפה, אגב? תראה, כמו שמכבי חיפה חוזרת מחר להתאמן, אז הפועל חיפה חזרה היום להתאמן. כן. טוב, אלעד, עד כאן תמו שידוריך אצלנו כאן בתוכנית הערב, תודה, הבנו הפועל חיפה, כותרת שלך, הפועל חיפה מחר חוזרת להתאמן, מיד נעבור לעסוק היום חזרה להתאמן, ומחר מכבי חיפה, שמע, הפועל חיפה מקדימה את מכבי חיפה, גם באימונים. אני לא בטוח שגם היום לא היה אימון במכבי חיפה, אתה צריך לבדוק, אתה שאלת מתי מחר האימון, והפעם הראשונה שהלך נמצא, אני לא יודע, עכשיו לפי דעתי גם התאמנו גם היום. תבדוק את זה בקשרים שלך, בוא נראה, בינתיים, אתה רבל אב אחי פה, זה תבדוק רגע עם ההנחיות. הכל בסדר, כן, נציג בעלים פה, מה לעשות? טוב, נציג או לא נציג את זה. כן, אני כל מיני רואה אותו מקבל, היית בסדר, תאמר את זה, היה כאן בסדר, את האימון מחר ב-10, מה, זה בסדר, זה זכותך, למה לא? אתה באמת אתה מחובר ואתה יודע מה, הנה,
מה העדכון? רגע. אין משהו נוסף. טוב, מעט עד כן גם מה שקורה בביתר ירושלים, שם אלי תביב עושה ככל העולה על רוחו, כרגיל, לא? מה יש שם היום? עכשיו הם סבא, שם מחפשים הודיעו לכל הסוכנים, מחפשים שחקנים, קודם כל קבוצה שלו, וזו זכותו. זכותו, לחפש שחקנים, סבבה, זה בסדר גמור. סבא שהייתה עליו מלחמה, אתה יודע, שהוא לא רצה להגיע, לרמות שהוא חתם על איזשהו מסמך הבנות, ותביב לא הסכים לוותר לו, בסוף כנראה יוותרו עליו עכשיו בינואר. בסדר. כנראה שהם זקוקים לחיזוק בעמדה אחרת ביתר ירושלים. קודם כל בהגנה, יש להם בעיות קשות בדיוק, בהגנה. בדיוק, אז הם צריכים בלם. רגע, הנה עורך הדין שחר גרינברג, סוכנו של סבו. אלן, אלן שחר, ערב טוב. ערב מצוין. חבר חבר שלך, והנה השחקן שלך הולך הביתה. א' עוד לא בטוח שהוא הולך. אנחנו נראה מה יהיה לקראת ינואר, יש לו גם חוזה עד סוף העונה. צריך לזכור שסבו הוא בעצם שחקן מושאל מפאוק סלוניקי. אני מעריך שאם אנחנו נראה שיפור ביכולת שלו במשחקים הקרובים, אז אלי יחשוב פעמיים לשחרר אותו, לא? אבל אם לא, אז כן, אז סבו יהיה... דיברתם אלי תביב? אתה מדבר איתו כמעט כל יום. מה הוא סיפר לך? לפני שעה דיברנו. מה? לפני שעה דיברנו. ומה הוא הודיע לך? לא, לא הודיע לי כלום. הוא אמר שהוא ידבר עם סבו בגלל חרוש... רק אתה נשמע לא טוב, תתרחק מהדיבורי כשנשמע אותך בצורה טובה יותר. שומע? עכשיו כן. 1, 2, 3, עבור, כן. הוא אמר שהוא ידבר עם סבא במהלך השבוע, הם חוזרים כל השחקנים מחופשות. ובוא נראה מה תהיה התוצאה אחרי השיחה ביניהם. אגב, אתה... מה קשריך עם מכבי חיפה עכשיו עם מועל אח? עוד לא פגשתי אותו. אני מעריך שאני אפגוש אותו. ואתה יודע כבר איזה שחקנים מכבי חיפה מחפשת לינואר? כבר אומרים שבינואר יחול שינוי. רק תדבר קרוב, לא שומעים או רחוק או תתרחק או עד יותר מדי קרוב, אתה יודע, השאלה מה שאתה בוחר כדי שנשמע אותך בשידור. אני אומר שאני מקווה להיפגש איתו, אני מעריך שאנחנו ניפגש בשבועות הקרובים, ואז נראה מה באמת חיפה צריכה. ציון, איזה שינויים אתה היית מבצע במכבי חיפה? קודם כל בעמדת המגן השמאלי אני חושב ששם צריך שחקן טוב יותר מה שיש. בקישור האחורי ובקישור ההתקפי צריך לעשות שניים חלוצים, לא צריך. בדיוק. ציון קלה מלא. קלה מלא חלוצים. אגב, ברגע שאתה מביא מגן שמאלי, אז בן ארוש שלדעתי יש לו עוול ממש, עושים לו עוול מאוד גדול. בתור בלם הוא שחקן טוב. בתור מגן שמאלי, שחקן פחות טוב. לא רוצה להעליב אותו, הוא פחות טוב. אז עדיף שיעבור לעמדת הבלם, ייתן רוטציה לסנטוס. אני גזרתי על עצמי שאני לא אומר לך כלום, אבל די עם בן ארוש, די. אתה ככה, ככה, די. למה? מה, אני זוכר מה? תוציא את כל ההקלטות מהתחלת העונה. מה אתה, שכמה אתה אמרתי שהוא בלם טוב. לא רצית אותו במכבי חיפה. אני חושב שזו הייתה טעות להביא אותו, מביא אותו למשבצת של המגן השמאלי. בתור בלם, דרך אגב, הוא התחיל את הקריירה שלו בנתניה, והוא היה מצוין, והוא עבר למכבי תל אביב בתור בלם. תשמע, גם דקל עוזב עכשיו, גם דקל עוזב עכשיו, אז הוא יכול למלא את החלופה הזו. אז הוא יכול למלא את החלופה הזו. ואגב, זה טוב שיש לך שחקן שיודע גם לסתום חור במגן שמאלי. ואם זה שאתה צודק, אני מסיר את הכובע. עם מה? אם זה שאתה צודק בקטע. אני אומר לך חד משמעי שהוא יעבור לתפקיד הבלם במכבי חיפה. אני חושב שמו הלך, הוא מבין כדורגל ברמה גבוהה, והוא מבין שאין למכבי חיפה איכויות בתקפיות בצד שמאל. אבל איזה שחקנים אפשר להביא למכבי חיפה בינואר, אתה יודע? כי בדרך כלל השחקנים שבינואר פנויים בינואר זה לא השחקנים הטובים. אתה יודע, זה ה-second best. כסף, הכל תלוי בכסף. רק כסף. כמה ימקלה יפתח את הכיס? כמה אתה רוצה שהוא יפתח? שחר, אתה יודע שהוא פותח הרבה, שחר. כבר נקרא תיק. די, גם מו הלך, יעלה לו פה מיליונים. אתם רוצים שחקנים, בשביל שחקנים חדשים ולעשות שינויים, צריך להוציא כספים, בטח בינואר. ינואר זה חלון העברות הכי קשה למציאת שחקנים טובים. נכון, כן טובים. כי מי שטוב ומשחק באופן קבוע... מי שטוב לא נמצא על המדף בינואר. אני תמיד נותן כדוגמה את זהבי ופריצה שהגיעו בינואר למכבי תל אביב. יש אפשר, אם אתה מחפש טוב, אתה יודע, אז אתה מצליח גם לפגוע. אם אתה מביא סתם בשביל להגיד שהבאת כמו קרלסן, כל מיני חלושי ועלושי ועזימי. סתם לא צריך להביא. אז זה משהו אחר. סתם לא צריך להביא. אם אתה לא מוצא, אל תביא. ואנחנו אז קנינו את כל החתולים בסק, ופרגנו והתלהבנו, ואמרנו, הנה איך הוא לשינוי, והנה פה, והנה שם, כל שנה. נכון. אבל גם השנה זה היה ככה, תחילת השנה, כולם פרגנו לכולם, אלברמן וקוסטדינו וכולם. מה, ניסן פה וכולם אמרו פה, אני זוכר, אמרו שאלברמן זה השחקן, וגם דורון בן דור המנהיג שמכבי חיפה צריכה, הרכש הכי טוב שהקבוצה ביצעה. מנהיג אמיתי. אמרת את זה. אמרתי? לא, אבל באותה נשימה אמרתי שהוא לא מספיק להניק, הוא לא מספיק, לא יכול להניק את הקישור של מכבי חיפה לבד,
וצריך לזכור שמכבי חיפה את דו סנטוס השנה, שלפי דעתי הוא רכש מצוין, הביאה את רמי גרשון. שעדיין לא ממומש. הוא עדיין לא ממש, אבל אני חושב שהוא יהיה טוב מאוד. גם רמי גרשון אותו דבר. יש לו נתונים טובים. גם רמי גרשון. ולגבי קוסטנדינוב, אני לא הייתי ממהר לסתום עליו ולהגיד שהוא לא, כי נגד סכנין, שהוא שיחק בעמדה מספר 6, ראינו שיש לו איכויות הרבה יותר טובות מהתפקיד מלפני זה שהוא שיחק, שזה העמדה של ה-50-50. אני חושב שהוא יכול לתרון למכבי חיפה בעמדה הזאת, ולא הייתי ממהר לסתום עליו. אני חושב שאתה צריך לחכות ל... אני עדיין מאמין דרך אגב שהאליפות לא עבודה למכבי חיפה. לא, עזוב את האליפות, עזוב את האליפות. למה לא? קודם כל שיהיו פקטור בליגה, כרגע הם עדיין לא פקטור בליגה. שנראה כמו קבוצת כדורגל מצודרת שיש בה היררכיה ויש בה שיטת משחק ויש בה דרך. אני אומר, תביא עוד כמה אפריקאים, דרך אגב אתה נוסע לזנזיבר, נכון? מתי אתה אותו בזנזיבר? שם אין כדורגלני. לא יודע, אולי תביא. מה הוא יביא? קופים? מה הוא יביא? מה אני אלך לג'ונגל? אולי שחר ישלח אותי לעשות איזה סקאוטינג וזה ג'ונגל. לא, זה לא משימה חשאית, משהו כזה. לא, לא, בזנזיבר אין משימות חשאיות. משימות בילוי. הולכים ליהנות. ואם זה חשאית הוא היה אומר לך עכשיו? לצלול. מי שחזר מאפריקה עכשיו לא מזמן זה שחר גרינברג. שחר, מתי זה שחקן למכבי חיפה מאפריקה? האמת שלא נסעתי בענייני כדורגל, נסעתי בענייני עסקים אחרים, אבל יום חמישי הזה אני טס לבלקן, לבוסניה וסרביה, בוא נראה, אולי נצליח למצוא משהו, יש שם דברים מעניינים. מה זה עסקים אחרים באפריקה, שחר? מקראת להתעסק בנשק? אתה רוצה הכתוב? יהלומים? ביהלומים. הכניס אותי, נו, יהלומים. שחר, אל תשכח את החברים פה באולפן. אל תשכח פה קבוצה מעניינת יש לך פה. אל תשכח את החברים פה באולפן. אז עורך הדין שחר גרינברג, תודה רבה לך וערב טוב. תודה לכם, ערב טוב. אז ציון מרילי, ניסן קנס ואני יוצאים עכשיו להפסקה קצרה דקה, נסכם ונסיים. ספורט ברשת, פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת, באולפן גדי מס. כן, ואנחנו מסיימים מיד את המשדר שלנו כאן של ספורט ברשת. אז ציון מרילי וניסן קניאס כאן באולפן. ניסן קניאס, קודם כל התקן אותנו כאן שימון אלבאס, שמו הלך נחת בארץ, כאמור, והלילה עוד צפה לו פגישה עם גיא לוזון. הוא מתחיל לעבוד, בקיצור. מתחיל לעבוד. ניסן קניאס כבר התחיל. ניסן קנס גם התקן אותנו שמחר האימון הראשון, שמו הלך יהיה בו בשעה 10:00 ממתקן האימונים בכפר גלים. כולם מוזמנים, אנחנו מזמינים, אבל לא יודע אם יאשרו לכם להיכנס, אני לא בטוח. אף אחד לא מוזמן. אני מזמין, אבל... אוקיי. אני אומר, כולם אומרים, לא, לברך, אני לא מתה, הם יכולים לבוא לברך את מו הלך וגיא לוזון והקבוצה, אבל לא להיכנס לתוך האימון, זה אסור, אני לא יכול, אני לא מוסמך מה אומר. אתה לא מאשר? בכלל המתקן לא אפשר להיכנס. עד הכניסה, ודרך אגב, המכבי חיפה גם נפגשים לפני הכניסה למתקן עצמו. מה אתה עושה, תעמוד בשער שם? אני לא, מה שהנהיגו והם ימשיכו... בטח וסילי יבוא ויתן לו, אני גוזר פרחים. לפי דעתי צריכים לחזור למתכונת של המסיבות עיתונאים בסמי אופר שלפני משחקים, ולהוציא את הימים האלו של 8:00 לחזור לשעות סבירות, אבל זו יוזמה מבורכת, עם כל זה שאני היום שייך לתקשורת, בתור אחד שהמועדון חשוב לו, זו יוזמה מבורכת להוציא את התקשורת מכפר גלים. אני מוכר על כך מה שאתה אומר כאן. אתה יושב בתקשורת, מה זה יוזמה מבורכת? לתת...
ראינו עוצה לתקשורת ותראה מה קרה, אותה קבוצה, עזוב אותך, נו, זה סתם, זה גנבת דעת, זו גנבת דעת. אני לא אומר שבגלל זה המועדון נכשל. עזוב, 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 זו גנבת דעת, אל תשמע, זו גנבת דעת. בכל קבוצה, עיתונאים רק עוזרים למכבי חיפה, תאמין לי, התקשורת עוזרת למכבי חיפה. מי המסקר אותם ומי אתם ככה בחשיפה אם לא התקשורת, עזוב אותך. נכון, בכל קבוצה בעולם, בכל קבוצה בעולם, אי אפשר בלי תקשורת. אי אפשר בלי תקשורת. תגיד, אתה או שאתה בתקשורת או שאתה אנטי תקשורת. אני לא אנטי תקשורת. לא, אתה פה, מה אתה, מה קרה? קיבלת הנחיה פה? מה, אתה שם הייתי, מה קרה? אמרתי להחזיר את מסיבות העיתונאים לסמי אופר, מה הבעיה בזה? אבל מתקן אימונים, בוא אני אגיד לך משהו, תסריט שאני ראיתי, בסדר? הייתי בעני והייתי רואה עיתונאים יושבים ואוכלים את ארוחת צהריים עם השחקנים. עזוב, אני ראיתי את זה. אני ראיתי את זה. עזוב, זה היה בעבר במכבי חיפה. אבל את זה אפשר... זה היה, לא לפני שנים. לא שנים רבות. לא שנים רבות. אבל את זה אפשר למנוע. זה שטויות. מכבי חיפה צריכה לעשות מסיבות עיתונאים מסודרות. נכון. אם יש מנהל מקצועי, אתה יודע מה, גם פעם בשבוע עם שלושה שידבר להידבר לתקשורת, וזה לא משנה איפה. בסמי עופר, או בכפר גלים, אבל פעם בשבוע. העיקר שהתייחסו לעיתון. אבל לא, אבל לא שיהיה. טוב, ניסה, תצא לחופש, תחזור עם דעות שונות. עזוב אותך, נו באמת, אתה פה, בא פה, אתה מנסה פה עכשיו לעבוד עלינו, למכור אותנו כאן בשידור. עזוב אותך, מה? העיתונאים לא צריכים לבוא, כן צריכים לבוא. לא, אמרתי לא צריכים לבוא. עבודת העיתונאים היא עבודה חשובה מאוד. היא טובה גם למועדון. בחלקה היא טובה למועדון, בשיווק. מיום רביעי לנוכח דבריך אתה מושעה מיום רביעי למשך כמה זמן? עד יום חמישי בשבוע אחרי זה. מ-15 עד 23. אתה בוחר את השעיה. אני עלה לשידור עם השטוקל מהים. הוא יביא לנו זה משהו משם, איזה... נראה לי, קופיף, קופיף. טוב, נראה מחר, אנחנו נהיה כאן מחר, צנדוק מלכה וניסן יהיו כאן באולפן, וזה יהיה אחרי האימון הראשון. דעתי הולך להיות שם מעניין. אוי. אני לא רוצה לפספס את זה. לא יהיה מעניין. לא יהיה מעניין? אימון רגיל. לא, אבל איך הם ישתפו פעולה? ישתפו פעולה, ישתפו פעולה היום. כי אם לא ישתפו היום, מחר הם לא יהיו. ישתפו פעולה מאתמול. כי אם זה לא היה מאתמול, גיא לוזון לא היה מחר באימון. בדיוק. ברור שגיא לוזון הבין את המעמד שלו, ואני מניח שהם כבר דיברו והבהירו אחד לשני את מה, איך שהם רוצים להתנהל. הם ישדרו. ומחר זה כבר תהיה עבור פגישת עבודה. הם ישדרו עד ינואר, הכל טוב. יאללה, סיימנו. ציון מרילי. ציון, אתה יודע שהכל יכול לקרות? הכל יכול. הוא ינצח משחק 1-2-3, יכול להיות שהוא ייתן לו את הטיפים, מה שאנחנו פה בתקשורת נתנו וגיא לא הקשיב, פה הוא יהיה חייב להקשיב. אתה אומר לי לא להתייחס לתקשורת. אתה יודע, יש... תחליט, או שאתה אומר להתייחס, לא אמרתי לא או לא להתייחס. ברור שמאמן לא צריך להתייחס לתקשורת, אבל איך להגיד, איך לשחק או מה, אבל לפעמים, אתה יודע, גונבים טיפים. אתה אומר משהו ופתאום אתה רואה שגיא עשה את זה. בגבות דבריך החלטנו להוציא אותך לחופשה מיום רביעי עד יום חמישי הבא. אין בעיה, בכיף. להוציא אותך לחופשה. ציון מרילי, ניסן קנס, אבירם מויאל על ההפקה בביצוע טכניקם באולפני רדיו חיפה. מחר נהיה כאן שוב עם ספורט ברשת ב5. צדוק מלכה וניסן קנס לפני החופשה היו איתנו כאן באולפן.